מגדל המים שימש במאורעות כבסיס לפרוז'קטור ענק שרכשו זה ציוד צבאי, ראיתי את זה, והציבו אותו, אז כמובן לא הייתה צמחייה, נעליו שתעצור את זה לעצמך. מה שהיה, היו נמוכים, ואז הפרוז'קטור היה עומד בלילה, היה תור של שמירה, בימי המאורעות. זאת אומרת, חברי נהלל עשו תורנות שמירה. כן, חברי נהלל והנוער, וכל פעם סרקו את נהלל מסביב. והערבים רתחו לקשף, הם קראו לזה הקשף, קשף. ראשית, הצד הפסיכולוגי הרתיע את הערבים. הפחד הזה מהקשף הזה. התמונה זה זורק קרן אור ענקית, זה לא יאומן. כמובן היה צריך שכל הזמן מנוע יניע את המנוע חשמלי. בינתיים, כשהקימו את הגג על מגדל המים השני, אז כבר שם הקימו את הפרוז'קטור, לא העבירו לשם, אבל העבירו פנסי איתות לשם. על ידי מורס היו מתקשרים, וכמובן טלפונים לא היו, אז משמרון אנחנו היינו מתקשרים לנהלל ושמרון בפנס, בשפת מורס. זה היה כנראה לצוות של אלה שהפעילו את הפרוז'קטור, כן, אז... והיה שם גם פעמון. כן, הפעמון היה תלוי למטה, זה היה מטיל ברזל כבד, במקרה של שריפות, אז יש שם פטיש, מין פטיש מאותר, וזה היה, ברגע שהיו שומעים את הצליל, אז כבר ידעו שזה שריפה. אז כולם באו, מה קורה אם שומעים את הצליל? היו, תראה, הערבים הציתו את הסודות בימי המאורעות.